בלוח היום-יום, לוח שערך אדמו"ר הזקן, סליחה, לוח שערך הרבי, מתוך פתגמים, בעיקר מהמכתבים והשיחות והמאמרים של חמיב, הרבי הרייץ. לגבי, בחר שיהיה פתגם לכל יום. שאלה טובה, מה הייתה, לכאורה הכוונה של הרבי הייתה להוציא לוח כזה לכל שנה, להוציא את זה בשנת תש"ה, ומצאו מצאו הכנה כבר לשנים אחרי, מפני סיבות שונות הרבי לא הוציא לפועל את התוכנית לעשות לוח כזה לעוד שנה ולעוד שנה, לוח שמתחיל מ תת כסלב, ראש השנה לחסידות, עד מתת כסלב, פתגם לכל יום, ומכיוון שהרבי עשה רק לשנה אחת, אז זה נהיה סדר קבוע, משתדלים ללמוד זה בכל יום. הרבי ככה לקח דברים הכי, הרבי הכניס שם גם את הלימוד היומי וגם מכל מיני מנהגי חב"ד שונים, שהוא רצה שידעו וינהגו, וגם פתגמים, שוב, לקח ככה עניינים חזקים, עסיסיים, מדברי הרבי הרייץ, והכניס אותם, שיצא לי קצת בשנה האחרונה ללמוד מכתבים של הרבי הרייץ, אז זה מאוד בולט שאם אתה קורא מכתב והוא ככה חזק, סביר להניח שתמצא למטה הפנייה ללוח היום-יום שהרבי לקח ממנו פתגם, קטע, והכניס אותו לשם. לפני לא הרבה, פחות מחודש, בי"ט כסלו, התחיל עוד פעם סבב של לימוד בלוח היום-יום, וברוך השם הרב מלמד את זה קצת כרגע. קח פתגם אחד שהיה בו"ב טבת לפני כמה ימים, ונעמיק בו ונתבונן בו. בו"ב טבת בלוח היום-יום כותב הרבי, שהוא מצטט את הרבי הקודם, את הרבי הרייץ, דע את כתיב, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם, כי כל עניין ידיעה והשגה, אפילו בעניינים היותר עמוקים, צריך לבוא בעבודה. היינו פעולת דבר בבירור וזיכוך המידות והתקשרות פנימית, הנקרא בלשון החסידות עבודה. פתגם ככה קצר הכמות ורב האיכות, כמו שאוהבים להגיד. פתגם שבעצם מגדיר מה זה המושג הכי הכי יסודי בחסידות, עבודה, או בהגייה החסידית אבוידה. שחסידות מבוססת על שני עמודים, השכלה ועבודה. השכלה זה חסידות הכוונה כאן, בעיקר חסידות חב"ד, ששמה דגש מאוד גדול גם על עבודת השכל, שזה ההשכלה, כלומר גם על הלימוד והעיון, בהבנה והשגה של נעלקות, לקחת נושאים עמוקים ולהעמיק בהם בחוכמה, בינה ודעת, ושתבות חב"ד, הכוחות שמפעילים אותם, וגם בעבודה, עבודה שבלב, עבודה שנסביר אותה יותר באריכות בשיעור הזה, גם בזה יש לי חסידות חב"ד, דגש מיוחד או דרך מיוחדת, מעבר לדרך הזאת שאומרת שגם עבודה קשורה באיזשהו אופן מאמץ של השכל, מכיוון שהאדמו"ר הזקן שם דגש מאוד חזק על עבודה בכוח עצמו, ככה הוא קרא לזה, ממילא גם המושג עבודה מקבל יוקר חדש, חשיבות חדשה, דגש חדש בשיטה, בדרך של חב"ד, האם בגישות אחרות בחסידות, אצל תלמידים אחרים של המגיד ממזריץ',
הייתה איזושהי הנחה שוודאי כל אחד צריך לעבוד את השם באיזשהו אופן, אבל חסיד שמגיע לרבי שלו ונדבק בו ומתקשר אליו, אז הרבי שלו מחיה אותו ומרומם אותו. שוב, ודאי גם כל אחד, אין אחד שאין לו עבודה במובן הפשוט של סור מרע ועשה טוב, של לעבוד את השם בתפילה ולקיים מצוות, אבל החלק של המעבר, של המאמץ הפנימי, של העיבוד הפנימי, כמו שנדבר על עבודה, אם מישהו עיקר העבודה שלו התקשרות לצדיק, והצדיק צריך כבר לפעל את שאר העניינים, יוסיף מוחיות ויעזור לו לזכך ולנקות את עצמו, אז ממילא קצת פחות דגש על דרכי העבודה, נקרא לזה. וברגע שהאדמו"ר הזקן תובע מכל אחד עבודה בכוח עצמו, לא מספיק שאתה קשור לצדיק. גם העבודה הפנימית, גם על להוסיף חיות, גם על לעורר אהבה ויראה, גם על לדקדק ולבחון טוב טוב את המידות שלך ולשפר אותם, זה מוטל עליך, זה לא בא מבחוץ. אז ממילא גם העבודה מקבלת פנים חדשות, או שוב משקל ברמה אחרת לגמרי. ולכן עוד פעם, שני העמודים שעליהם עומדת עבודת השם לפי דרך חב"ד, זה השכלה ועבודה, גם ללמוד דברים טוב, לעיין ולהעמיק את הדעת בהשגה אלוקית, וגם לדאוג שהדברים יגיעו אל הלב, שאני אוכל לזכך ולברר איתם את המידות שלי בלשון כאן, שאני אוכל להגיע להתקשרות פנימית, דהיינו שאותו דבר שאני לומד ועומק אליו, אני אהיה בקשר פנימי ואמיתי אליו, הוא ינחה אותי, החל מההתקשרות פנימית, זה החל מהתקשרות לשם יתברך, והתקשרות אצל חסיד כוללת גם התקשרות לצדיק יסוד עולם, התקשרות לרבי. שוב, זה הכלל הגדול, שהחסידות עובדת עם השכלה ועבודה. אבל כאן בא אדמו"ר הריי"צ ואומר לנו כלל מאוד מאוד עיקרי, ושוב, ובעצם אומר את הכלל הזה, לוקח את הכלל הזה מהצוואה של דוד המלך לשלמה בנו. דוד אומר לשלמה, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם ובנפש חפצה. הפסוק ממשיך, כי כל לבבות דורש השם, אם תדרשנו יימצא לך. הוא אומר, תעבוד עם הלב, תדרוש את השם בלב, והשם יימצא לך. ולהתחלה, אפשר להגיד אולי הפסוק, שומעים הפסוק הזה, יש עוד קודם, כתוב בתורה, וידעת היום, והשבות האלה בבך, כי השם הוא אלוקים, השמיים מעלה ועלת מתחת. עוד פסוק מפורש וידוע של השכלה, של תבין דברים בשכל, וידעת היום, ותפנים אותם ללב, השבות האלה לבביך. אבל הפסוק שמובא כאן, הוא פסוק, שוב, פסוק מדברי קבלה, מה שנקרא, פסוק שדוד המלך אומר לבן שלו שלמה, צריך לעיין, להעמיק בפסוק בעצמו, וגם לדעת למה הרבי הריי"צ בוחר דווקא אותו, דע את אלוקי אביך ועובדהו, בלב שלם ונפש חפצה. או הפסוק הזה יותר כללי ויותר מפורט בענייני עבודה, כלומר הפסוק שהבאנו מהתורה, וידעת היום והשבות האלה בבך, אז הידיעה שם היא ידיעה מוגדרת בהמשך הפסוק, אמנם הכי הכי כללית אולי והכי רחבה, ועדיין הדגש שם הוא על הידיעה המסוימת הזאת, כי השם הוא אלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אומר, תדע עניין מסוים ותשיב אותו אל הלב, והמילה עבודה לא מזכירת בו בפירוש, המושג עבודה. תדע משהו מספיק שהוא ישוב אל הלב. וכאן דוד אומר לשלמה, המילה מאוד מאוד חזקה, עובדהו, דע את אלוקי אביך, בכלל, בכל העניינים. תכיר אותו, תדע אותו, ועובדהו, תעבוד אותו בלב שלם ובנפש חפצה. המשקל של הלב תופס כאן הרבה מקום, גם בהמשך, כל לבבות דורש השם, אם תדרשנו, יימצא לך.
ובתוך ה... בתוך הדבר הזה שאומר הרבי ירייץ, מה נלמד מהפסוק הזה? אגב, הרבי ירייץ כאן לא מביא את כל הפסוק, ונתייחס לזה בתשומת לב. אומר, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם. הוא אפילו לא מוסיף את האהוב נפש חפצה, דיוק שצריך להבין. אבל הוא אומר, מה הגדר של העבודה? הגדר של העבודה של העובדה זה שני הדברים האלה הולכים ביחד. לא מופיע גם פסוק השכלה, אבל מופיע ידיעה, דע, שכל עניין ידיעה והשגה, אפילו בעניינים היותר עמוקים, צריך לעבוד בעבודה. שזה, עוד פעם, זה כלל, זה חידוש. זה משהו שהוא לא מובן מאליו, ודאי למי שעסוק בהשכלה חבדית מאוד מאוד מעמיקה. ובכל הפתגמים של הרבי הרייץ הם מתוך, כמו שאמרנו קודם, מתוך מאמרים ושיחות ואיגרות קודש יותר רחבים. בדרך כלל, בשביל להבין טוב את מה שהוא אומר, כדאי לגשת למקור ולעיין בו. כאן לא בטוח שנקרא היום בשיעור את העיון בפנים, אבל נגיד קצת בעל פה, הוא בא ואומר, יש סוגים שונים של התבוננות. יש התבוננות באור אינסוף הממלא כל הזמן. במה שקרוב יחסית אליי, במה שהשם מתלבש בתוך העולם, במה שמאיר ומחיה אותי לפי הערך שלי, לפי המדידה שלי, לא רק אותי, כל העולמות, כל אחד לפי דרכתו, ויש את מה שהשם הוא מעל כל העולמות, וגם בזה צריך להתבונן. ותדע לך שגם הידיעה וההשגה בעניינים הפשוטים נקרא לזה, או הקרובים אלה יותר, וגם ידיעה וההשגה בעניינים הכי נעלים, הכי גבוהים, שניהם, צריכים לבוא בעבודה. פשוט, בן אדם לומד חסידות, יכול ללמוד, יכול ללמוד על זה ש... יש חיות ואור אלוקי בכל דבר. והחיות ואור אלוקי בכל דבר, זה כולל גם בדומם, צומח, חי, מדבר, בתוך כל העולם שמושג לי. השם מהווה ומחיה כל דבר, יש מאין ואפס מוחלט, ומה שמחיה אותו זה דבר השם שנמצא בו. ומזה אני יכול לגזור, נקרא לזה יחסית בקלות, עבודת השם. אני יכול לגזור יחסית בקלות לימוד, שוב, הוראה שאני יכול לחיות איתה. הרבה בחסידות מדובר על ובחרת בחיים, נתן כדוגמה, עבודה של ובחרת בחיים, ומפתי, אם יש לבן אדם, נתתי לפניכם היום, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, אם יש חיים וטוב ומוות ורע, מי בחרת בחיים, מי פתי ולא יבחר בחיים? למה צריך להגיד לי בחרת בחיים? נכון, יש מצבים, מצבי קיצון, שאנשים באיזשהו מצב נפשי כזה, שהם לא, שצריך להגיד להם בחרת בחיים, שזה לא מובן מאליו, ויש אפילו מי ממונה המצוות שמונה את זה כמצווה, שלרצות לחיות זאת מצווה. אבל בצורה פשוטה, באינסטינקט כמעט, או לא כמעט, באינסטינקט של רוב האנשים, הבחירה הטבעית היא בחירה בחיים. למה צריך להגיד ובחרת בחיים? אז באה החסידות ואומרת, אין הכוונה שהחיים והמוות הם שני דברים, שתי דרכים, תלך ימין איזה חיים, תלך שמאל איזה מוות, אלא בכל דבר שאתה עושה יש חיים ומוות. יש את הפנימיות שלו, שזה החיות האלוקית שמחיה אותו, זה החיים, ויש את החיצוניות שלו, את הממד הגשמי שלו, את הממד הדומים שלו, בעצם את הממד המת שלו. את אותו ממד שאם כן, תוצאים ממנו את הרוח חיים, הוא יישאר פגר מת. עכשיו כשאני עושה משהו, אני יכול לעשות אותו מתוך תשומת לב, מתוך זיקה, מתוך התעניינות בחלק החיצוני שלו, שהוא בעצם החלק המת שלו, ואני יכול להתאמץ ולחדור פנימה ולהגיד יש משהו שמחיה אותו, יש כאן תכלית, יש כאן כוונה, יש כאן נשמה, תבחר בחיים, תבחר בפנימיות. שזה נכון ביחסי אנוש, אני יכול להסתכל בן אדם מבחוץ ובעצם לראות את הגוף שלו, או את החלק שלו, הכלה והנפסד, את החלק העובר שלו, ולהתייחס אליו, זה נשמע אולי מוזר, אבל לצערנו אנחנו עושים את זה לא מעט. שמה שתופס אותי זה הצד החיצוני והאמת, כי הבעל שם אתה משתמש בזה בדימוי חריף באחת התורות היסודיות שלו, אתה תופס כמישהו רואה מישהי, בחור, אחת הפוך, יפה, מושכת,
והוא אומר, תחשוב, מה יפה ומושך בה. תחשוב שהיא הייתה מתה. אם אתה מתלהב מהגוף, ואם הוא היה מת, אם הם מבשלים את הגוף הזה, מה מתפורר ומתפרק, זה לא הגוף מה שמושך אותך. בעצם מה שמושך אותך זה הניצוץ חיות אלוקית שיש בתוכו. זה שיש שם נשמה. אז תאהב את הנשמה, תאהב את הקדוש ברוך הוא, שהוא הנשמה, שזה רק חלק ממנו. תחדור יותר ויותר פנימה בהתבוננות שלך. זה נקרא, ובחרת בחיים, זה דוגמה לזה, עכשיו הדבר הזה נכון, כלומר שהוא נכון עם בני אדם, ונכון אתה ניגש לאוכל, אתה יכול להתפס לחיצוניות שלו, לאותו דבר שתוך כמה שעות יהיה הרבה פחות אטרקטיבי, יגיע לשירותים, אבל זה החיצוניות שלו, ואתה יכול להגיד, יש כאן חיות, יש כאן אור אלוקי, יש כאן צוצה, יש כאן כוונה, אני אוכל אותו בשביל להבריא את הגוף לעבודת השם, לא העיקר זה החיצוניות, והטעם כאן זה איזה מתנה מהשם, אני יכול לחדור פנימה בהתבוננות שלי, וזה ישנה את כל הזיקה שלי, את כל ההתייחסות שלי, זה יעדן ויזכך את המידות שלי, זה יאפשר לי להתקשר התקשרות פנימית לפנימיות שיש כאן. אז עכשיו נתנו את זה רק כדוגמה לזה, שאם ההתבוננות שלי היא באור אינסוף הממלא כל העניין, אם ההתבוננות שלי היא בנוכחות של השם בתוך כל הדברים שאני מתעסק איתם ורואה אותם לנגד עיניי, אז קל להבין שההתבוננות הזאת מתחברת לפעולת דבר בבירור וזיכוך המידות והתקשרות פנימית. אבל אם אני, ההתבוננות שלי היא במיליון דברים שאפשר להתבונן בהם בצורה הזאת, אבל אם ההתבוננות שלי, או מיליון נושאים בחב"ד, אבל אם ההתבוננות שלי היא בהבדל בין אורות האוזן לאורות החותם, לאורות הפה, באדם קדמון, במקור של ההשתלשלות, וזה עוד מאוד נמוך, כי זה כבר אחרי הצמצום, או אם אני עולה להתבונן בחילוקים בחסידות, בין מדרגות של אור אינסוף שלפני הצמצום, יחיד, אחד, קדמון, אני עולה להתבונן בדברים שלכאורה הם מאוד מאוד מופשטים, הם מאוד מאוד רחוקים. האם אמורה להיות גם לזה נגזרת בעבודת השם, בעבודה הפנימית שלי, בתפילה שלי, בזיכוך, המידות שלי, אומר הרבי הרייץ, כן, זהו גדר העבודה. עדה את אלוקי אביך, חייב להביא בהכרח בכל דבר את ועובדהו בלב שלם ובנפש חפצה. את אותו מקום שבו ההתפעל, עד שאני מתפונן בזה, מעמיק בזה, מתפעל מזה, וזה מוליך אותי לאיזשהו שינוי, לאיזשהו תיקון מידות, לאיזשהו התקשרות פנימית, למשהו שאני לומד ממנו בעבודה שלי. זה אומר הרבי הרייץ, גדר העבודה על פי חסידות. זה מה שנקרא בלשון חסידות עבודה. עוד פעם, כשאומרים בלשון חסידות עבודה, הכוונה כאן לא רק שהתפעלת ממשהו ומעכשיו אתה תקפיד יותר על קיום המצוות מעשיות, שזה ודאי דבר נצרך, אבל שיש בזה גם פעולה פנימית של זיכוך עצמי, של עידון עצמי, כתוב בחסידות כאן המובא הפתגם הזה, אבל הוא חוזר הרבה פעמים, שעבודה זה כמו עיבוד אורות, האור במקור הוא גס, הוא עבה, אם אתה רוצה לקחת אור ולהפוך אותו למשהו שמיש, לנעל, או לענק, או לחגורה, או כל שימוש אחר, צריך לאבד את האור הזה, צריך לאבד את האור, הכוונה להסיר ממנו את השערות, ולמלוח אותו, ולרקח אותו, לדרוס עליו, לעשות הרבה הרבה פעולות, בשביל שבסוף הוא יהיה גמיש ורח ונקי, ונוח לעבודה. ואותו דבר בן אדם צריך לעשות עם עצמו, בן אדם יש לו הרבה גסות, הרבה לכלוך, הרבה נוקשות, ובשביל עבודה פירושה לקחת את זה, את כל התכונות האלה, ולהתחיל להתמודד איתם, לרכך את הלב, לנקות את הלב,
להגמיש את הלב, לעדן את המידות, ובסוף להביא את התכונות נפש שלי למשהו שאפשר לעבוד איתו, למשהו שהוא רך ונוח לעיצוב, ושהוא משמש בצורה טובה בעבודת השם. בלשון של הרבי הקודם כאן מדובר שני מונחים, יש הידיעה, כל זה מה שקראנו שבז'רגון החסידי הרגיל זה נקרא השכלה, אבל כאן הוא אומר שזה כל עניין ידיעה והשגה, ויש את העבודה, צריך לבוא בעבודה, בפעולת דבר ברור וזיכוך המידות והתקשרות פנימית. בעצם כבר השתמשנו גם במילה הזאת כשאמרנו את זה, יש את ההשכלה ויש את העבודה, עבודה שבלב, את הרגש של הלב, ויש גם את, כן, יש כאן את הדה, תלוקי אביך במוח, ועובדהו בלב שלם ובנפש חפצה, וודאי גם ההשכלה וגם העבודה, גם המוח וגם הלב, צריכים להגיע למעשה. בסוף מעבר לתוספת החיות פנימית, הזיכוך הפנימי, העבודה הפנימית, הרגש הפנימי, בכל דבר נגזר גם, לומד על מנת לעשות, נגזר מעשה בפועל. נגיד שזה, שלושת הדברים האלה הם כל כך יסודיים, שאפשר להגיד שזה אין קורין אבות אלא לשלושה. שלושה אבות של כל יהודי, אברהם, יצחק ויעקב, בעצם, מדברים עליהם במידות הלב, חסד גבורת תפארת, לפעמים מדברים עליהם בקומות אחרות, אבל אפשר להגיד בצורה מאוד חלקה ויפה, שזה הם גופה כנגד שלושת הדברים האלה, ההשכלה, העבודה והמעשה. אברהם אבינו, הוא שוב כמובן גם יש אצלו כלל גדול שכל לב שלם כולל את הכל, גם במושגים שאמרנו כרגע, עבודה והשכלה ועבודה. יש בחב"ד מסקיל ואוי ויד, המסקיל הגדול, הדוגמה הטובה זה רבי אייזק מהומיל, גדולי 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 החסידים של אדמו"ר הזקן, ואדמו"ר האמצעי ואדמו"ר הצמח צדק, הוא האריך ימים, שלושה דורות, הוא המסקיל הגדול, יש רעו וידידו רבי הלל מפריץ', שאדמו"ר הזקן הוא לא זכה להכיר, ראה את הנעליים שלו, סיפור שלם, אבל זה היה בעיקר אצל אדמו"ר האמצעי ואצל אדמו"ר הצמח צדק, הוא העובד הגדול. אפשר לחשוב שהמסקל, נדבר עליהם קצת על עוד רגע על ההבדל ביניהם. אבל ודאי שהמסקל, גם הוא עובד, רבי אייזק מהומיל, לא היה איזה מסקל קריר כזה, איזה אינטלקטואל, איזה פרופסור לחסידות, חס וחלילה, חס ושלום, הוא היה עובד השם עצום, שמסוגל לעמוד בתפילה שעות ארוכות, ואחרי שמשהו התבונן בו ועמיק בו, מתפלל איתו, והיה פוסק, וודאי עובד את השם גם במעשה, בצורה מלאה, ורבי אלן מפריץ', שהוא העובד הגדול, אז מי שלומד את הספרים שלו, יש שם השכלות עצומות, מעמיק עצום עצום בחסידות, בכל ההשכלה, וכמובן לא מסתפק ברגש של הלב, היה, תרביל את זה בלט במיוחד, העבודה שלו במעשה, שהתבטאו עליו שלא היה צמח צדק, התבטא שצדיק במעשה, כמו ריבילי, לא היה בעולם, לא זוכר את כמה מאות שנים שהוא אמר, אומרת שיש ודאי שכל עובד השם אמיתי, זה לא נפרד, את זה מה שכתוב כאן גופה, ביום יום, שזה גדר החסיד, שכל ידיעה והשגה, אפילו מעניינים יותר נעלים, אפילו צבא מסקיל הכי יותר גדול, צריך לבוא לפעולת דבר בעבודה, וזיכוך המידות, והתקשרות הפנימית, הנקרא בלשון החסידות עבודה, אז ודאי שזה לא הולך, כל אחד, כל עובד השם אמיתי, אמור להכיל גם וגם וגם, לא שזה משהו בנפרד, ועדיין, כמו שאפשר לומר, עובד ומסקיל, יש דגשים, יש דגשים בשונים, בעבודת השם, וככה אפשר לבוא ולהגיד שוודאי אצל כל האבות היה את הכל, אבל אצל אברהם אבינו אפשר להגיד שהעיקר זה ההשכלה, שאברהם הוא גם
מצאת את לבבו נאמן לפניך, ואברהם הוא בעל גמילות חסד, ומחנך את בניו בדרך השם, ודאי שאצלו גם עבודה וגם מעשה, אבל החידוש של אברהם אבינו זה שכיוון שנגמל איתן זה היה משוטט בדעתו, בלשון של הרמב״ם, הוא רוצה להבין, הוא רוצה להשכיל, הוא רוצה לדעת מי הבעל הבית כאן, האם יש אדון לבירה, עד שיציץ עליו בעל הבירה, אמר, אני הוא בעל הבירה, הקדוש ברוך הוא מתגלה לו, ואברהם אבינו מעמיק הרבה לשלול את העבודות הזרות, ולדעת את השם ואת ייחוד השם, ואיך העולם עובד, חז"ל אומרים שהוא כתב את ספר יצירה, שהיה עוד הרבה הרבה יותר ארוך מספר יצירה שנמצא אצלנו, שהוא ספר שמשכיל ומעמיק להבין את העולם ואיך העולם עומד, ולמצוא את הקדוש ברוך הוא דרך העולם. אצל יצחק אבינו, יצחק אבינו, הוא יחד עם רבקה אשתו, הוא עמוד העבודה. יצחק רבקה בגימטריה תפילה ביחד, כתוב בהם, הייתה יצחק לשם לנוכח רבקה אשתו, ואצל יצחק לסוח בשדה, יצחק הוא עמוד העבודה, עבודה שבלב זו תפילה. הוא לוקח את ההשכלות של אבא שלו, ובעיקר עסוק ב... לעדן ולזכך את הלב ולעבוד עם הלב ולהתפלל עם הלב לפי ההשכלות האלה. יצחק הוא היחיד שהשם מייחד עליו את שמו בחייו, כי הוא הצליח כל כך לעבוד עד שהוא ביטל מעצמו את כל הדברים הלא טובים. ואחר כך מגיע יעקב, ויעקב אבינו הוא כבר עוד פעם, יעקב ודאי הוא גם משכיל וגם עובד, אבל עיקר החידוש שלו, אם לבן גרתי ותרייק מצוות שמרתי, עיקר החידוש שלו זה המעשה. יש לו ראש של לבנות ולעשות, ותקן ראש של התייחסות לפרטים הקטנים, שזה מה שדורש עולם המעשה. יעקב אבינו חוזר לעבור את נחל יבוק על פקים קטנים, כל דבר קטן נוגע לו, שוב זה ראש של פוסק הלכה, ראש של מישהו שמתעסק עם ה... עם הלמעשה, עם המעשים, אבל דבר יפה שבזכות הרגישות שלו לפרטים, המעורבות שלו בפרטים, העיסוק שלו בפרטים, הוא כאילו רואה צון בפועל, גם ליצחק היה הרבה צון, גם לאברהם היה הרבה צון, אבל יעקב עובד עם הצון, והעבודה עם הצון צריך לתת תשומת לב לכל, כמו שיש סיפורים, גם משה רבנו וגם דוד המלך, שככה השם בחר בהם למנהיגות, עיסוק בכל, לשים לב לכל כבשה, רואים את זה אצל ה... לכל עז, רואים את זה בעבודה של יעקב, הצבעים שלהם, שאף אחד לא חסר, כמו שהוא אומר ללבן בסוף, ובזכות הרגישות הזאת לפרטים שיש ליעקב, הוא זוכה להעמיד את בית ישראל, הוא זוכה להיות בית שבטי איכה, אברהם זוכה לבן אחד ממשיך, בן אחד צדיק, יצחק זוכה לבן אחד ממשיך, בן אחד צדיק יעקב, אחד שהוא הכלל, כלל ישראל, יעקב כבר זוכה לפרטים, יוד בית שבטי איכה, אחר כך ששבעים נפש, שאנחנו קוראים אליהם בפרשה שלנו, כל אחד הוא גוון, כל אחד הוא דרך, כל אחד הוא פרט בתוך עם ישראל, ובזכות הרגישות לפרטים של יעקב הוא זוכה להם. כל זה היה קצת מאמר מוסגר, לבוא ולהגיד שיש, אי אפשר להמעיט ולהפחית באף אחד מהיסודות האלה, לא ההשכלה ולא העבודה, וגם לא המעשה בפועל, בתוך הדבר הזה. אלה שלושת האבות שלנו. עוד התאמה שאולי גם גן דוד המלך אומר לשלמה, שיש עוד סיבה הרבי הרייץ בוחר כאן בפסוק הזה, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם, ולא למשל את הפסוק, וידעת היום בשבות האלה ואביך, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. שיש משהו פרסונלי, משהו אישי, בצוואה של דוד לבן שלו. זה לא הציווי הכללי של התורה, זה ציווי של אבא לבן, יש לזה גם משמעות במובן הזה של מעבר הדורות, של הדמויות שיש כאן, האישיות. דוד אומר לשלמה, אבל לפני כן הניסוח כאן, הוא לא אומר לו, דע את השם ועובדהו בלב שלם, הוא אומר לו, דע את אלוקי אביך. את האלוקים שלי, אלוקי אבא, אלוקי אביך, אלוקי דוד. כתוב שאנחנו אומרים, הזכרנו את האבות, אנחנו אומרים כל יום בתפילה, אלוקי אברהם,
אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, של הגדול, הגיבור והנורא, וכתוב שדוד המלך התאווה שיגידו גם אלוקי דוד. השם אמר לו, הם עמדו לפני בניסיונות, ואתה לא, ואני גם רוצה, בחנה נינה ונשני, תצרוף אותי בניסיון שיראו גם אלוקי דוד. השם אומר לו, אתה לא בטוח שאתה רוצה את זה, דוד רוצה, ובאמת לא עומד בניסיון שהשם בוחן אותו, מבין למה, למה, מה מיוחד באלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. כאן הוא כן אומר אלוקי אבי, אולי רגע לפני ההסתלקות הוא כן זוכה למדרגה הזאת, שהוא יכול להגיד אלוקי אבי, או יש כאן משהו נגיד יותר קונקרטי, שהוא הוא, הוא אלוקי אבי במובן הזה, שאני מעביר לך שלמה משהו שנוגע כנראה למלכות, דוד המלך, שלמה המלך, הכתר מלכות עובר מדוד לשלמה, ומשם לכל בית דוד שזוכה לכתר מלכות, לא ולמלכים שבאים ממנו, יכולים להיות טכנית, יכולים להיות מלכים אחרים, והיו מלכים אחרים בהיסטוריה, אבל המהות של כתר מלכות, האתרה עולמתו, הגדר של כתר מלכות בעם ישראל, שייך דווקא למלכים האלה. מישהו אחר, גם אם מלך, את הכתר מלכות אין לו, רק ממלא איזה פונקציה, אבל את ההתאמה הזאת, את ההילה הזאת, את ה... איכות הזאת שמתאימה להיות מלך, בעצם זה אין לו. זה מעביר דוד לשלמה, וכנראה זה גם קשור למה שאומר לו כאן. על כל פנים, מכמה שרציתי כרגע להדגיש, שהפסוק הזה בא ואומר, אלוקים, אחד שעובד את השם ככה, השם הוא שלו. יש עוד פעם, השם ייחד את שמו אליו. גם בהשכלה, אז כנראה כל אחד מבין דברים בצורה אחרת, ודאי יש כל מיני סוגים של שכל, אבל יחסית אפשר לחשוב, אפשר לפחות להתיימר לזה שההשכלה, שהלימוד יהיה משהו אובייקטיבי, יש ידיעה מסוימת שאני צריך ללמוד אותה, אני צריך להבין אותה, אני צריך להשיג אותה. אבל נכון שברגע שנכנסים לפרטים, אז כל אחד תופס דברים בצורה קצת שונה. אבל בגדול יש כאן את הדבר בעצמו. כשאנחנו מדברים על עבודה שבלב, זה כבר לגמרי לגמרי לפי אופי אישי. אומר דוד לשלמה בנו, לא דע את השם בכלל, דע את אלוקי אביך. תמצא, כן, כאן זה אלוקי אביך, אבל כנראה שזה אפילו אלוקי אבא. אלוקי הדורות, אלוקי אבותיך, אלוקי אביך, האבא הוא אבא שלך, והאלוקים, אחרי שאתה תדע אותו, גם יהיה אלוקים שלך, איך שאתה יודע את השם, ובפרט אם אתה נמצא במכוונות לעובדהו בלב שלם ונפש חפצה, זה לקחת את השם הכללי הגדול, ולהגיד, השם הוא שלי, להגיד, מה אני עושה עם זה, איפה זה פוגש אותי, איפה זה נוגע אצלי בעבודה, עם איזה, מה אני לוקח מזה ללב שלי. וממילא שוב זה יהיה משהו מאוד פרסונלי, מאוד אישי. יש אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. השם, אלוקי ישראל, שם של עם ישראל, מה נוגע? אלוקי אבו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מה זה חשוב? בגלל שאצל כל אחד השם מתגלה בצורה אחרת. כל אחד אמרנו שהאבות הם אברהם הוא השכלה, ויצחק הוא עבודה, ויעקב הוא מעשה. אני אגיד שהלקות מתגלה בתוך כל אחד מהדברים האלה, אבל זה כלל, כמו שאמרנו, בפרט לכל אחד מהם יש את ההשכלה שלו. ואת איך שהוא לוקח את זה ללב, ומה שהוא עושה עם זה. יש, אם הוא לב שלם, אז הוא כולל את כל התחומים של עבודת השם, הוא גם כולל את כל המידות, אבל בסוף יש לו את המידה המיוחדת שלו, את הזהיר תפי שלו, אברהם אבינו, יש לו את מידת החסד, ומתוך התפיסת עולם שלו, מתוך הלימוד שלו, מתוך ההשכלה שלו, הוא מתעורר בו הרגש, והרגש שלו הוא שוב בעיקר חסד, ולמעשה שלו בעיקר גמילות חסדים, ואצל יצחק זה גבורה, ואצל יעקב זה תפארת, ובעצם, ואצל דוד, זה שפלות ומלכות, אבל זה נשמות כלליות, אבל כל אחד יש לו את האלוקינו, את האלוקינו, ואלוקי אבותינו, את ה...
את האיכות המיוחדת, את הגדר המיוחד, את התפקיד המיוחד של עבודת השם שלו, של ההשכלה והעבודה והמעשה, ולכאורה עיקר מה שקובע את האיחוד, או בפשטות עיקר מה שקובע את האיחוד, זה פחות ההשכלה ופחות המעשה. יש איחוד בהשכלה, יש איחוד במעשה, אבל עיקר האיחוד הוא בעבודה שבלב. שם כל אחד יש לו את הטבע שלו, את האופי שלו, את ההתמודדויות שלו, ולפי זה הכל, סביב זה הכל זורם. עד כאן אפשר לומר סוג של הקדמה כללית ללימוד כאן ביום יום. מה שנעשה מכאן ואילך זה התבוננות שבעצם גם כשמדברים על פועל יוצא בלב, יש לזה יותר מסוג אחד של פעולה. ממש שהרבי הקודם כאן בוחר להביא מהפסוק, דע את אלוקי אביך בעובדו בלב שלם, הוא אפילו לא מביא את בנפש חפצה. וזה שוב, אמרנו, זה אומר דורשני, ובזה אנחנו נעשה טיפ-טיפה עכשיו, להתבונן טיפ-טיפה להעמיק, בעצם לקחת את כל מה שאומר כאן הרבי רץ, ולא ולהגיד, זה היבט אחד של העבודה, אבל נשים לב שיש עוד היבט של עבודה. האם, שאומרים לבן אדם שתלמד משהו, וחייב לבוא מזה עבודה, מה העבודה, משהו אתה לומד, אל תישאר באינטלקט, אל תישאר בהשכלה, אל תישאר במוח, קח את הדברים ללב, ושיצא מהם מעשה. כאן המסלול שמתואר, זה קח את הדברים ללב, ושיצא מהם משהו בבירור וזיכוך המידות, והתקשרות פנימית. זה בעצם כל מידות הלב, המידות זה כל המידות, בעיקר האווירה, התקשרות פנימית שייך לספירת היסוד, הכוח של ההתקשרות והחיבור, ליסוד יש לו גם כוח של אמת במובן של הגשמה, של מימוש, אולי ההתקשרות הפנימית היא מה שמוליך את הדברים כאן למעשה, לשלב הבא. מסלול אחד, האם אפשר לתאר שמישהו לומד, וגם מפנים את הדברים ומרגיש אותם, וגם מוליך אותם למעשה, אבל זה בסגנון אחר מאשר התיאור הזה של בירור וזיכוך מידות והתקשרות פנימית? שאני מסתכל על הלב שלי ואומר, מה אני עושה עם זה כאן? לכאורה יש מצב שבו בן אדם לומד משהו, ומתעורר מזה מאוד מאוד, ומתפעל מזה מאוד מאוד, וזה מוליך אותו למעשה, כשהכל לא פוגש בצורה ישירה ומודעת את המקום של זיכוך המידות. את המקום של למדתי, הבנתי את זה בצורה חריפה קצת, הבנתי שאני לא בסדר, כי ביחס לתוכן שלמדתי, הוא ממחיש לי כמה אני רחוק, כמה אני לא מזוכח, כמה אני לא מבורר, כמה אני לא מדויק, כמה אני לא קשור, ואני עכשיו מתאמץ מאוד לזכך את עצמי, ולהיות קשור למה שאני עושה, ובסוף, אני אגיד אפילו, זה יחייב אותי גם למעשים, אבל זה פועל יוצא, אפילו כמו שאני, זה לא כתוב כאן בפירוש. יודע, זכך אביך ועובדו בלב שלם, נכון? שאם אתה יודע ועובד בלב שלם, יהיה לזה גם השלכות מעשיות, אבל זה לא הדגש, הדגש הוא על העובדו, על העבודה שתופס את עצמי, מאדם את עצמי, מזכך את עצמי, מנקה את עצמי, גם העבודה המעשית שלי יכולה ללבוש אופי כזה, הרבה דקדוקים, הרבה חומרות, הרבה עידורים, הרבה הקפדות מעשיות, בעצם כמו שטען את רבי אליעזר מפריץ', הצדיק במעשה שלו היה כמותו כמה דורות, שאני לא בסדר. מה, איפה עוד אני יכול להחמיר על עצמי, להיעדר? זה ביטוי מעשי, אבל זה לא מעשה בדיוק במובן הרגיל של בוא נעשה משהו בעולם. וביל גם עשה הרבה דברים כאלה, אבל בהקשר הזה של האבוידה, שאני מתאר מישהו שהוא לומד וכל לימוד אצלו מוסיף עבודה פנימית, זה ציור אחד. יכול להיות גם ציור שני. נחזור גופה לרב הלל ורב אייזק. כתוב שהצמח צדק פעם רצה ללמד את הבן שלו איך נראית התבוננות, ויש הבדלים יש בהתבוננות, אז הוא שלח אותו אחרי שהיו באחד
יום די פגר כנראה, זמן מיוחד שחסידים מגיעים לרבי, והיו גם רב אייזיק, שהיה רב בעיר הומל, וגם רב הלל שהיה משפיע, דבר פוסק, אני לא זוכר, בעיר פריץ', שניהם הגיעו לאדמו"ר הצמח צדק, הגיעו ללובביץ', ואמר הצמח צדק לבנו הצעיר, שמילא את מקומו אחר כך, רבי מהרש, לך תציץ מהחלונות באכסניה של רב אייזיק ורב הלל, תראה מה הם עושים. והוא חזר וסיפר, הוא אומר, הוא בחלון, הוא הציץ בחלון של רב הלל, העובד הגדול, והוא התראה את רב הלל יושב מכווץ כולו על הרצפה, עם ראש בין הברכיים, עם אצבע בפה, כולו, ששניהם היו שקועים מאוד מאוד בהתבוננות. רב הלל ככה כולו כדור כזה, כמו תנוחה עוברית כזאת, מאוד מאוד מכווץ כלפי פליפה, שקוע לגמרי בהתבוננות, לא שם לב למה שקורה סביבו. ורב אייזיק, גם שקוע בהתבוננות ולא שם, ורב אייזיק יושב על הכיסא, ידיים פשוטות, ראש למעלה, עיניים מסתכלות לשמיים, כולו במבט כלפי מעלה, עוד פעם, גם הוא שקוע מאוד מאוד בהתבוננות, נמצא בהתפעלות ממה שהוא לומד, וזה מה שתיאר הרבי מהרש לאבא שלו, הילד שמואל, לאבא שלו, הצמח צדק, הבחור מן הסתם, ואומר לו אבא שלו, תדע לך שבמאמר שלמדנו, רב אייזיק מתבונן עכשיו, חלקים האלה והאלה, ומה שדיבר על גדולת השם, מה שדיבר על הקדוש ברוך הוא, ומזה הוא כולו בהתפעלות, ורב הלל מתבונן בחלקים שדיברנו בהם על עבודת השם, על האדם עצמו, על מה הוא צריך לתקן, על מה הוא צריך לשפר, לשם הוא מכוון, זה החלקים במאמר שהוא מאוד מאוד ממוקד בהם, וזה ניכר גם באיך שהם יושבים, כל אחד אפילו, רב הלל יושב כולו בקיבוץ, ועכשיו נגיד, מה היה פועל יוצא אצל רב הלל? רב הלל מתבונן, והוא משיג השגות עצומות, והוא מעמיק מאוד מאוד, בסוף הוא לוקח את הכל לאיפה אני בתוך הדבר הזה, מה זה אומר לי, איפה אני צריך לתקן את עצמי, וגם במעשה זה ידרוש ממנו בסוף עוד עידור ועוד הקפדה ועוד סייג שהנפש הבאמת כן של הבילב, המזוככת מאוד, המעודנת מאוד, אבל עדיין כל מקום שהוא מרגיש שהיא קצת חורגת, שהיא עלולה לקפוץ, לתפוס אותה. מה מרגיש רב אייזיק? רב אייזיק מתפעל מאוד מאוד מהאלוקות שבמאמר, הוא מתפעל מהקדוש ברוך הוא במאמר, לא מעצמו, אפילו זה מעליות, איזה לשמה, הוא מתפעל מהדברים כמו שהם בעצמם, מהיופי שלהם. כתוב בחסידות שלשמה אמיתי זה שעשועי תורה. אדם לומד משהו שהוא דווקא, אין לי מה לקחת ממנו בעבודות השם. לא זאת השאלה, השאלה מה כתוב כאן. רב אייזיק מתפעל, אבל הוא לא, הוא מתפעל, הוא לוקח לרגש שלו, מה ההתפעלות שלו, וואו. הוא אוהב את זה, הוא אוהב את השם, הוא אוהב את עם ישראל, הוא אוהב את... מה התנועת נפש? יש מקום שהוא מתאר, שהבנתי בשמר, עמדתי נרעד ונרגש, והוא רוצה לרוץ ברחוב ולצעוק שאלות מלבדו. הוא רוצה לחלק עם אחרים את התובנה הזאת, את ההשכלה הזאת. שוב, יכול להיות שאני לומד משהו, ואני מאוד מאוד מתפעל ממנו, מאוד מאוד, מאוד נהנה ממנו. יש לי ממנו שעשועים, עוד פעם, מהדבר בעצמו, לא מעצמי, לא מאיפה שזה פוגש אותי. ואני... ההתלהבות שבלב אומרת לי, לך תשתף את זה עוד אנשים, זה כל כך טוב, זה כל כך יפה. הקדוש ברוך הוא כל כך יפה. תשתף את זה עוד אנשים, או תשתף כי אתה אוהב את השם, ואתה רוצה שעוד אנשים יבואו אותו, או תשתף כי אתה אוהב את האנשים, ואתה רוצה שגם הם ייהנו ממה שאתה תהנה, אבל איזו תנועה כזאת של זרימה. גם ההידמות שם לשם, ההתפעלות שלי מהשם, אז השם כל כך טוב, גם אני רוצה להיות טוב. אני רוצה להמשיך את הטוב הזה הלאה. השם, מהו רחום, מפתי רחום. במילים של פנימיות, יש כאן שני סוגים של אבוידס, שני סוגים של התפעלות, אחת של אור חוזר, ואחת של אור ישר. רב אייזיק שלומד משהו, הוא רק רוצה לקחת אותו ולהמשיך אותו הלאה למטה, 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 אבל שוב, לא למטה שלי, מה זאת אומרת לי, איך אני אפשר לראות? לא מכוון, זה מתפשט, אור ישר, האור הזה הולך ומאיר הלאה, אני רוצה להבין אותו, ואני רוצה להפנים אותו, ואני רוצה להאיר אותו הלאה. ממילא זה גם יפעל עידום וזיקופי, אבל אני בכלל לא חושב על זה. ורב הלל זה עבודה של אור חוזר, זאת אומרת שבן אדם לומד, בעצם כשהוא לומד הוא שואל איפה אני בתוך הדבר, הוא לוקח את עצמו ורוצה להעלות את עצמו לתוך האור, להעלות את עצמו גם בהתבוננות, איפה אני, איפה זה פוגש אותי, מה זה אומר לי, וגם לא מה זה אומר לי, איזה חוויה זה נותן לי, ואיזה התרגשות זה נותן לי, שזה הפוך מהעבודה, לא אכפות סיל בתמונה, כי אם בהתגלות לי בו, אלא מה זה מחייב אותי, מה אני צריך
להתאים את עצמי לדבר הזה, איך אני צריך לרומם את עצמי לתוך מה שלמדתי, וזה עבודה מסוג אחר. עכשיו יש כאן שני גוונים שונים של התבוננות ושל עבודה. גם, שוב, גם רב אייזק מתפעל הרבה, מתרגש הרבה, יכול להיות שזה גם לא רק התעוררות שאומרת וואו, בוא נעשה עם זה משהו, אלא מתיישבת בלב, מתעורר ברחמים רבים על המציאות, אבל זה כמו מלמעלה, כמו שהשם רואה את זה, רחמך רבים השם, רחמך רבים רחם עלינו, רחמנות על העולם שלא מכיר את הדבר הזה, זה לא התנועה הזאת של הקיבוץ ושל ההתגברות והמאמץ בעבודה שלי. שני הדברים האלה הם בעצם, שוב, כתוב כאן דע, הכל מתחיל מהדע, דע את אלוקי אביך, וכתוב שבדעת יש טרין על טרין, שבדעת מה הכוונה, הדעת היא המעבר מהשכל אל הרגש, מהאינטלקט אל האמוציות, ובתור המעבר הזה מהשכל אל הרגש, מהמוח אל הלב, מהמוחין אל המידות, הדעת היא מפתח שכולל את המידות. לפעמים כתוב שהיא מפתחה, היא נקראת מפתחה דקליל שיט, המפתח שכולל את שש המידות שיצאו ממנה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, אבל בגדול, ביותר גולמי, הדעת כוללת חסדים וגבורות. חסדים זה השורש, לפעמים כתוב של כל המידות, והגבורות זה השורש של המלכות, בניין המלכות מהגבורות, ולפעמים כתוב שבכל המידות בעצמם, וגם בכל נכון כמובן, בכל המידות, העיקרי המידות זה חסד וגבורה, זה אהבה ויראה, וכל המידות שמשתייכות לכאן וכאן, הן חסד לימין, גבורה לשמאל, תפארת זה באמצע, אבל זה נוטה לימין, ואחר כך נצח זה בימין, הוד זה בשמאל, יסוד באמצע, אבל הוא נוטה לשמאל, כל מידה אני יכול לסווג אותה לפי הכלל הגדול של חסד וגבורה, ועוד יותר מזה, כל מידה יכולה להופיע בפן של חסד או בפן של גבורה, יש מהדעת נמשכים היי חסדים, וחסד, גבורה, תפארת, נצח, כל אחד מהם יכול לקבל חסד, לבוא באפיון של חסד, בתנועה של חסד, בדגש של אהבה, כי ימין מקרבת, שהימין מקרבת שלי כוללת גם את ה... גם השמאל שלי הוא מתוך ימין מקרבת, אשר יואב השם יוכיח, אוהב שבתו שונא, אוהב חסונה, חוסך שבתו שונא בנו, ואוהבו שחרו מוסר, יש אהבה, ואהבה זה מבטאת גם בעירה, וגם בתפארת היא מתוך המכוונות הזאת של אהבה, וכולי וכולי, כל המידות יכולות להופיע, כן, דברי אהבה וחסד בין נזוג, יש דיבורים של חסד, ודיבורים של גבורה, ודיבורים של תפארת, ודיבורים של נצח, ודיבורים של הוד, נושא גדול, הכל באהבה. ויכול להיות גם שהכל בא ביראה, הכל בא בגבורה, היא גבורות. אז הדעת כוללת בגדול גם את החסד וגם את הגבורה, גם את היכולת לפתוח את הלב בכיוון הזה, וגם את היכולת לפתוח את הלב בכיוון הזה. הדעת אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם, שמתאר כאן הרבי הקודם, זה בעיקר הגבורות. אתה לומד, ואז אתה מסתכל לעמידות ואומר, זה צריך ברור, זה צריך זיכוך, זה עוד לא מספיק נכון, יש כאן הרבה סיגים, צריך עוד הרבה התגברות על היצר. שוב, הרבה, היתרה דגבורות זה היכולת להסתכל על עצמי מבחוץ. כשלמדתי, אני מסתכל, אני אומר, איפה אני צריך לשנות, איפה אני צריך לתקן. אבל יש יתרת החסדים, יתרת החסדים, זה הצד של הזרימה, זה הצד של האהבה. זה הצד שלומד משהו, ואני זורם איתו, וממשיך איתו, ומתפעל איתו. שוב, אבל שם, אם לציור הראשון של העבודה, אנחנו נקרא עבודה, הציור השני הוא כיף. עבודה לא נשמע כל כך כיף, עבודה נשמע קשה, עבודה נשמע מאמץ, עבודה נשמע מייגע, עבודה נשמע שיש משהו גס, צריך לאבד אותו, אז זה עבודה. והיתר את החסדים, זה וואו. איזה יופי, כמה אני אוהב את זה. גם זה יוביל אותי שוב בין הסתם לשינוי ולעשייה, אבל זה לא הדגש בכלל, זה לא ההסתכלות בכלל. טוב, היתרת גבורות זה להסתכל על עצמי בחוץ, היתרת חסדים זה רק להסתכל על המציאות, זה רק להסתכל החוצה, זה רק להעיר הלאה. טוב שכך, כן, אם בן אדם מסתכל על עצמו עם היתרת חסדים, הוא אומר, וואו, כמה אני יפה, כמה אני נחמד, כמה אני מוצלח, ואת הגבורות הוא מפנה לזולת בביקורתיות שלילית, זה כמובן הפך מה שצריך להיות. כתוב שאדם נברא עם שתי עיניים, שתי עיניים בעצמם עם שתי היתרים. כתוב שכל איתרה, כל כתר, כל צד של הדעת, אמרנו,
יש איתרא דחסדים שכוללת חמישה חסדים, ואיתרא דגבורות שכוללת חמש גבורות, כל כוח כזה, כוח אלוקי הוא שם הוויה. חמש חסדים זה חמישה חסדים זה חמישה שמות הוויה, חמש גבורות זה חמישה שמות הוויה, וחמש פעם הוויה, חמש פעם 26 זה בגימטריה 130, בגימטריה עין. אז עין ימין היא איתרא דחסדים, ועין שמאל היא איתרא דגבורות, ואדם נברא שעם עין ימין הראייה החיובית, הראייה, העין הטובה, על זה שיסתכל על העולם, שיסתכל על הזולת, שיסתכל על הקדוש ברוך הוא, שיסתכל על הפנימיות של כל דבר. והאיתרא דגבורות, העין שמאל, זה בשביל להסתכל, את הביקורת שלך תפעיל על עצמך. מה צריך לעדן, מה צריך תקן, מה צריך שונות. אני חושב, זה שני מבטים, מטרין פרין של עבודה. שני סוגים של עבודה. עכשיו, כשהרבי ראית מדבר על זה, אז הוא מעריך להסביר, כמו שהזכרנו קודם בקיצור, שיש בנות בסובב כל מין, ויש בנות בממלא כל מין, ושכל דבר צריך שיהיה הרנזיך, הלשון שלו, דר הרנזיך, לשמוע את עצמו בתוך העבודה. אבל, טוב, שוב, כשהוא שם מדבר, הוא אומר שגם ענייני הסובב כל מין, גם ענייני הכי הכי מופשטים, באים לידי ביטוי בעבודה. אבל אפשר גם להגיד, אפשר גם להתבונן, שיחסית, שוב, זה שני סוגים של עבודה. כשאני מתבונן במשהו שנכנס פנימה לכלים, אז זה מאוד מאוד מרגיש איך הוא צריך להתיישם בחיי היום-יום שלי. וכשאני מתבונן במשהו מופשט, במשהו גבוה, בסובב כל מין, מה זה אמור לעשות לי? זאת אומרת, לפי המבט של ההי גבורות שבדעת, אז באמת גם שם אני צריך לחשוב איפה זה פוגש אותי ואיפה זה נוגע לי, אבל אני יכול גם לבוא ולהגיד ששם בעיקר החוויה היא, תשמע, היא שעשועים עצמיים, היא התפעלות. למדת על, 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 על משהו שוב לפני הצמצום, מה זה עושה לך? וואו, ומה עושה לך הוואו הזה? חשק והתלהבות ורצון בעבודת השם. שוב, יכול להיות אפילו שיגזרו מזה דברים בפועל, אבל גם אני רוצה להיות כמו זה ולהאיר אור אינסופי בתוך העולם. ביטוי שהרב הזכיר בהקשר הזה, שפועל יוצא בעבודה שמחה בתהרתה. יש שמחה של מצווה. שמחה של מצווה זה שהשמחה שלי מתלבשת בתוך פרט מסוים, בתוך מצווה מסוים, בתוך הקשר מסוים, אז לקח את כל מה שהתבוננת בו, ותפעיל איתו כל מיני דברים בתוך המציאות, תחיה אותם, תעבה אותם, תתן יותר משקל למצוות שאתה עושה בשמחה של מצווה. מה זה שמחה בתארתה? שהשמחה לא מלובשת בשום דבר, אני לא צריך שום כלי או לבוש או יישום, אפליקציה שדרכה השמחה את פועלת, אני שמח וזהו. מאיפה באה השמחה בתארתה? מתבוננות באלוקות שלא מתלבשת בשום דבר. אפילו בתניה, כשהרב דיבר על שמחה בתארתה, ואיך השמחה מופיעה בכל כוחות הנפש, אז הדבר הראשון שהוא הרחיב בו זה היה כוח האמונה, למדנו את זה גם כאן, ותתבונן שאין עכשיו מצוות, אין פרטים, אין עבודה. יש רק אמונה שמברא אותך בשביל להאמין, הכל אלוקות, וזהו, וזה מזכך ומאיר את הנפש, אבל זה מזכך ומאיר את הנפש בצורה אחרת, לא בצורה שלי. תחפור, תעמיק, תשתחרר. לא צריך לעשות שום דבר. אין לך שום עבודה, שום תפקיד, רק להאמין בשם, ולהאמין בשם זה טהור. זה לא, בוא נתאמץ להאמין. אתה מאמין, יהודים מאמינים בני מאמינים, יש לך את האמונה. אתה רוצה קצת לחזק את האמונה? אתה רוצה לקייף עם האמונה? תתבונן באור אינסוף הסובב כל העלמין, בזה שהשם הוא מעל הכל ומעבר לכל, וכשתתבונן בזה, אז גם אתה תהיה מעבר לכל, אתה טוב, תתפשט בשמחה, ובסוף אומר, זה ייתן לך כתחיית העלמין, מה זה ייתן לך כוח לחזור ולקיים את כל המצוות, אבל עוד פעם לא לקיים אותם, כי צריך, כי אני חי, ואת החיות הזאת אני רוצה להעיר הלאה ולהמשיך הלאה, זה גוון לגמרי אחר של עבודה. איפה אפשר לקחת את שני סוגי העבודה? עוד פעם, כאן הרבי רץ מאוד מכוון אותנו לעבודה אחת, רק צריך לשים לב שיש שני סוגים של עבודה. אפשר לקחת את כל הדבר הזה ולהתבונן בו קצת בקריאת שמה. הפסוק של ההתבוננות, של ההשכלה האלוקית, שאומרים לנו, תתבונן, תבין, תעמיק במשהו,
זה שמע ישראל, שם אלוקינו, שם אחד, שמע ישראל, זה לא רק שמע, תשמע קול, יש מצווה להגיד את זה בקול, צריך להגיד את זה, אבל השמע זה אומר, תתבונן בזה. תבין את זה. שמיעה פנימית, דרהר בלשון של החסידות. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה ההשכלה, וההשכלה צריכה לבוא ללב. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, ואחר כך גם למעשה, לדיבור, והיו הדברים האלה שאין לכם צורך עם הלבבך, ולמעשה, לדיבור הלאה, לדורות, ושינן דבריך, ודיבר טובה, ושינך בתך, ולתך בתך, ושינך בקומך, למעשה, וקשרתם להיות על ידיך, ותוטפות בינניך, תפילין, מזוזות, והכל, יש כאן זרים, התבוננות, ורגש, ומעשה. אתה צריך בתוך, בשביל להגיע לרגע של מעשה לכאורה, לפי מה שאומר כאן הרבי היה צריך דרהרן, צריך לשמוע את עצמך בתוך ההתבוננות. כשהדרהי לגירוז'ין, הרבי הקדוש מגירוז'ין, רבי ישראל מגירוז'ין, שחיתי להיות לו שבוע שעבר, תחת הרושם הכביר שלו, עיר סדיגורה בציון שלו, כשהוא היה ילד קטן, הוא פגש את אדמור הזקן, בוגר ממנו, שכבר היה רבי גדול, והיה לו שאלה, אדמור הזקן מאוד מאוד פעל, מה שאף אמר שכל החסידות שלו באה לענות על השאלה הזאת, איך אחרי שאומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אפשר להגיד, ואהבת את השם אלוקיך, השם אלוקינו, השם אחד, מישהו אחר, מי זה ואהבת, איך אפשר, איפה מופיע שם פתאום הרגש, שיש בו יש מישהו אוהב, וכל החסידות שלי אומר אדמור הזקן, זה להסביר את הדבר הזה. והוא מסביר, יש ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בין הייחוד העילה, בין זה שהשם אלוקינו השם אחד, ואין לו שום דבר אחר, יש את עוד לבוש של זה, התלבשות של הכבוד, שם, כבוד מלכותו, זה שלבים של ריחוק והערה, לעולם ועד, זה יורד לעולם, ואז כשזה מופיע אצלי בעולם, יש עולם, לא רק השם, אלא יש עולם והערה של השם, של הכבוד, ונמצאת שם, אז צריך לומר לי ואהבת. זה לא כל כך פשוט בתורה, זה לא כתוב. אנשי יריחו היו בלשון של חז"ל, כורכין את שמה. הכוונה שהם לא אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, הם היו רק אומרים כמו שכתוב בתורה. מאיפה בא ברוך שם? חז"ל אומרים לנו שזה תוספת של יעקב אבינו, בפרשה שלנו, הוא אומר לשבטים, כלום יש בכם איזה פסול, איזה מינות, כי הוא הרגיש שהסתלקה מנו שכינה, והם אומרים לו כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד, הוא אומר, שמע ישראל, תשמע ישראל, ישראל סבא, אבא שלנו, השם אלוקינו, השם אחד, אנחנו אומרים שהשם אחד כמו שצירה אחד, ואז יעקב מודל השם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. משהו, משה לא אומר את זה בתורה, אפשר לעבור משמע לבאהבת בלי זה, איך? אומר, שמע ישראל. לא כתוב שמע, השם אלוקינו השם אחד, שימעו, השם אלוקינו השם אחד, ראו, הבינו, השם אלוקינו השם אחד, כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, תשמע את הישראל, תשמע גם שאתה נמצא בתוך הדברים האלה, וממילא יהיה לזה פועל יוצא בעבודה. זו תשובה מתאימה במיוחד לרוז'ינר, שנקרא רבי ישראל, מירוז'ין, תשמע את עצמך בתוך הדברים, כשתשמע את עצמך בתוך הדברים תגיע לאהבה, וגם אהבה, מה זה האהבה הזאת? יכולתי להבין שהאהבה הזאת, ולפעמים כתוב ככה בחסידות, רבי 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 תאהב את השם, מה זה תאהב? תאהב זה רגש, זה טבע, תביאי, רגש תביאי, אני אוהב או לא אוהב, טוב, אומר הבעל שם טוב, כן, אני מצווה אותך, תתבונן, תשמע ישראל, תתבונן ישראל בזה שהשם אלוקינו השם אחד, וממילא יהיה ואהבת את השם אלוקיך, תתבונן בדברים שמעוררים אהבה, אני לא מצווה אותך לאהוב, אני מתבונן אותך להתבונן בדברים שמעוררים את אהבה. אם תתבונן, אז גם אם תאהב, גם לא תאהב, קיימת את המצווה, אבל אם תתבונן, אז מן הסתם תאהב. אני יכול לקרוא את ואהבת בתור הבטחה. תתבונן שהשם אלוקיך השם אחד, וממילא יתקיים בך, תתמלא אהבה. ואהבת את השם אלוקיך בכל מאודך, בכל נפשך, בכל מאודך, ויהיה לאהבה הזאת גם פועל יוצא, שחז"ל דורשים, ואהבת שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. אתה אוהב ואתה מאהיב את השם בעולם. והכל יקרה כמעט בדרך ממילא. חז"ל לא לומדים ככה. חז"ל אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך בשני יצריך. יש לך את היצר הטוב שמתלהב, ויש לך את היצר הרע. צריך לכבוש אותו, צריך לעבוד, ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. זה לא כיף, זה מסירות נפש.
ובכל מלדיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, יראה מודל מאוד מאוד לא פשוט, יהיה לך ניסיונות בחיים, יהיה לך קשיים, יהיה לך כל מיני מידות שהשם מודד לך, ואתה צריך להודות לו. או בכל מלדך, בכל ממונך, יש מי שממונו חביב עליו מגופו, תשחרר, תשקיע כסף, תיתן סקה, תהיה מוכן להפסיד את כל הכסף שלך בשביל לעבוד את השם. הרבה מאמץ, חזל באים ואומרים, ואהבת, זה מאמץ, זה עבודה. לוקחים אותנו למקום הזה של העבודה, אבל עוד פעם, יכולתי לפרש, גם כהבטחה, יש באמת איתרא דחסדים ואיתרא דגבורות, יש את הצד של המאמץ, ויש את הצד של הזרימה, נקרא לזה, של ההתפעלות. נרחנו קצת, נעשה ככה, לסגור את הדברים. בעצם הדבר הזה, זה היחס בין, מה שאמרנו כרגע, שחזל מתעקשים, על זה שהכל כאן עבודה. זה יחס בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. תורה שבכתב אומרת משהו שיזרום, התגלות, נבואה. תאיר את זה בעולם, יש לך בשורה. תורה שבעל פה אומרת, איפה אני ואיפה זה? תתאים את עצמך, תדייק את עצמך, תכוון את עצמך, מה נגזר מזה למה יעשה? הרבה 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 דקדקנות פנימית של לקחת את הכל לעבודה, שזה בעצם כתוב שזה הגופה. אמרנו קודם שההי חסדים וההי גבורות, בגדול זה השורש של המידות, זה החסדים, והשורש של המלכות, זה הגבורות, בניין המלכות מן הגבורות. התורה שבכתב, תורה שבעל פה, זה הגוף והיחס ביניהם. בכל אופן, בפסוק שלנו אפשר לבוא ולהגיד, זאת אומרת, להגיד, לא באים לי להגיד, זה עדיף או זה עדיף. אם צריך להגיד אם זה עדיף או זה עדיף, יכולה רבי הרעיית אומר לנו מה עדיף. אבל עדיף העבודה, עדיף ההתגברות. אבל אנחנו רוצים לבוא ולהגיד שבעצם זה דעת שלמה כוללת את החסדים ואת הגבורות, ובעצם כמו שנגיד עכשיו זה שני שלבים בעבודה. ובפסוק בעצמו כתוב דעת אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם ובנפש חפצה. אמרנו שהרבי הרעיית מצטט רק את בלב שלם, למה? כעת נבוא ונגיד זה ניגוד, לב שלם הכוונה שהלב שלך עובדהו בלב שלם, הלב שלך עלול להיות חסר, הוא צריך להשתלם, אתה צריך להשלים את הלב, להשלים אותו לפי ההשכלה, להשלים אותו בעבודה, למדת משהו, אתה מסתכל ואומר, הלב שלי לא שלם. יש לו חלקים שהם עדיין לא כבושים לעבודת השם. בוא נשלים אותו, בוא נברר אותו, בוא נזכך אותו, בוא נתקן אותו, בוא נגיע להתקשרות פנימית. אבל נפש חפצה זה משהו אחר. נפש חפצה זה שמישהו מבקש לך משהו, אתה אומר לו בחפץ לב. אני לא מתאמץ בשביל לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה. כתוב שרצון זה יחסית חיצוני, וחפץ זה הפנימיות של הרצון. זה רצון עם תענוג, זה שאני עושה משהו, כן, יכול להיות שבן אדם למד משהו, והוא רוצה להתאים את עצמו לזה, זה לא זורם לו, זה לא מתאים לו, זה מאמץ גדול, מאמץ כביר, שהוא רצון. המוח שליט על הלב זה הרצון שבמוח, אבל הוא צריך לשלוט על הלב. נפש חפצה זה אומר שזה אני, זה מה שאני רוצה, זה טבעי, זה מה שלמדתי, ואני לא עכשיו, טוב, זה לא אני, אני צריך להתאמץ. למדתי וזה אני, זה מה שאני רוצה, זה מה שמדהים אותי, זה מה שאני רוצה לגלות לכולם. זה הנפש חפצה, זה נביאה כל הזמן בנפש, זה... ואפשר לקיים ככה את כל התרי"ג מצוות, עוד פעם, כמו שאמרנו, לא לחשוב שהעובד הוא לא עסוק עם העולם, חלק מהעבודה זה להיות אכפתי לעולם, ולא לחשוב שהאחד שעסוק עם האהבה, אז הוא לא... יש חלקים שחסרים אצלו, אין אצלו תיקון, אין אצלו רגישות לפרטים, למעשים, לא, נפש חפצה, זה רמז מאוד יפה, בגימטריה תרי"ג, אפשר לקיים את כל התרי"ג מצוות, מהפנימיות והעצמיות של הנשמה היהודית. עכשיו, דוד המלך אומר, עובדהו, עכשיו, כאן נחזור לדוד ושלמה, דוד בא ואומר לשלמה, עובדהו בלב שלם ובנפש חפצה. אמרנו שהמלכות, בניין המלכות מן הגבורות, דוד הוא איש של מלחמה, אבל שלמה הוא איש של שלום, הוא איש מנוחה. דוד כל דבר בא לו ביגיעה רבה. שלמה מקבל מן המוכן, מאבא שלו. בניין המלכות מהגבורות. לבנות את המלכות זה הרבה גבורה, זה הרבה מאמץ. גם המלכות שמיים עליי, גם בעולם. גם המלך זה, המלך הוא רוצה להנהיג מדינה. הוא בא ומכניס חוקים ומכניס כללים. בניין המלכות מהגבורות. אבל התכלית של המלכות זה לא שכולם יסתובבו מחובצים, אפילו בצורה פשוטה. כשאנחנו מדברים על מלכות ישראל, מלכות ישראל הכוונה שהעולם מתנהג לפי, המדינה מתנהגת לפי תורה. איך אנחנו מציירים את זה בסוף? שכולם הולכים כל היום מחובצים ורועדים? לא, לא, לא. זה לא מתאים למדינה, זה לא מתאים למלכות. גם יחוף כל ישראל ללך בה. המלך מנהיג את המדינה בדרך של תורה, אבל אתה לא יכול לכפות על הלב.
כולם יהיו כל היום בתפילה. זה עניין בסוף, שאנשים עובדים עם עצמם. המלכות אמורה באיזשהו מקום לזרום, המלך מייצר כללים וחוקים, ובסוף, בתוכם, יש רשות, בתוכם אנשים חיים, בתוכם, שוב, זה, גם מי שרוצה מלכות תורה, שיש בה ממד של כפייה, כפייה דתית, הכפייה הדתית היא לכללים של החיים. עכשיו בא לבן אדם ואומר לו, אתה היום לא התאמצת מספיק בתפילה, תשב בכלא. זה אי אפשר, אני לא דקת בידורי מצוות. יש כללים, יש מסגרת ציבורית, אם מישהו מחלל שבת בפרסיה, מה אנשים אותו, מה הוא עושה בבית? אני אומר לו, זה לא בסדר, אבל אין, המדינה לא קופה על זה, אין ידים ואתרים, ובסוף המלכות, רק מה, היא אמורה לייצר כזה במקום שזה רוח המפקד, כזה, שזה, כאלה תנאים טובים לעבודת השם, שזה מה שכולם רוצים לעשות, שזה, כן, שהמלכות ישראל מגלה את דבר השם בעולם, לכל העולם, מעיבה את שם שמיים, לכל עמות, כן, מלכת שווה באה לראות את חוכמתו של המלך שלמה. היא לא בגלל ששלמה הוא בקיבוץ, ושלמה עושה חשק לעבוד בשם, עושה חשק כי רואים שהכל הולך אצלו כל כך טוב, כל כך יפה, כל כך אלוקי, כל כך מרומם, השכינה שורה בית המקדש. כולם באים לראות את זה. זה זרימה של אהבה. בסוף יש את הבניין המלכות מהגבורות, אבל יש התכלית, זה חסדי דוד הנאמנים, שהכל בתוך זה נמשך חסד, הכל בכל זה נמשך טוב, הכל בכל זה נמשך אור, וזה מה שמאיר לכל העולם. עכשיו שוב, זה באמת זה יחס בין דוד ובין דוד ושלמה. דוד הוא ההתחלה של העניין, דוד הוא הבניין של העניין, ושם זה בניין המלכות מהגבורות. ושלמה הוא כבר המנוחה, הוא המעבר, ובאמת זה היחס. כל עבודת השם, וכזה גם מה שדוד אמר לשלמה, אמר, אני מכיר אותך, ותדע לך שגם שלמה, לב שלם, אתה כבר שלם, אתה כבר שלמה. אבל גם לך, שאתה מרגיש שהעיקר זה נפש חפצה, ולכן גם שלמה, כן, נושא אלף נשים, ומשוטט, שלמה, כיף לו, שלמה ניסה את הכל, יש לו גם עוד צדדים שקשה לו, אבל שלמה במקום של זרימה, אומר לו דוד, אבל תדע לך שצריך עבודה, צריך להתחיל מלב שלם, ואז להגיע לנפש חפצה, צריך להתחיל מההתגברות והמאמץ, ואז אפשר לחשוף את הטבע היהודי, את השמחה בתארתה, שהכל בעצם זה מה שהכי מתאים לנו, והכי זורם לנו, והכי טוב לנו. זה הסדר. אם מישהו זורם סתם, אז זה סתם, אז זה כלום. אז מה הקשר לקדוש ברוך הוא? אז יש שם המון המון סיגים. אבל אם מישהו מתחיל בעבודה, ראשית העבודה ועיקרה ושורשה זהירת השם, אז הוא יצליח גם לחשוף את האהבה, אז הוא יצליח גם לחשוף, שוב, להגיע למקום הזה של החסדים, של הזרימה. אז עד כאן דברים מאוד מאוד יסודיים וחשובים, הכל כנהוג ביום חמישי, ללמוד כבר מתוך חוברת נפלאות המודפסת, שיהיה לנו סיום שבוע טוב ושבת שלום, ונזכה לקיים די את אלוקי אביך ועבדהו בלב שלם ובנפש חפצה.